Hi, shalom everybody. The next dance, Sof HaOnah. It's a waltz dance. So we start first part, we have two parts. We start with right. And waltz, two, three, left, two, three, pivot, and back, two, three. From here, waltz right, waltz left, step hop, step hop. From here, Yamanite with right, Yamanite with right and turn left. We go hop on right, and back to three. Over here it's like flamenco style. Balance, step and touch, and then touch. בדיוק. חלק ראשון פעמיים. בואו נעשה יחד איתכם. אחר וימין, שתיים, שלוש, שמאל, שתיים, שלוש, ציר על ימין, ושמאל, שתיים, שלוש, קדימה. מנטרים על ימין, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, צעדה תימנית. סיבוב למרכז, עולים לאחור, בלנס כמו פלמנקו, עצירה בימין, למשוך, למשוך. שימו לב שהסיכון נמצא. דקות גדולות, אנחנו עם ידיים מסתובבים בבלס, סיבוב שלם, החל בימין. שמאל, שתיים, שלוש, נכנסים עם הכוכבים, פונים שמאלה. פנים החוצה, פונים שמאלה, בלנס. בלנס, סיבוב ימין על סיכון, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, סיבוב סיכון. ושימו לב שיש לנו כאן כניסה, אחת, שתיים, שלוש, אחת נקודה, וכל הפזמון חוזר, ואחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, in, turn left, stops, right, two, three, turn, and balance, balance, full turn, and cross, balance, balance, full turn, and cross, in, one, two, three, step, touch, שיהיה בהצלחה, good luck.